כתבתנו הפוליטית, מורן אזולאי, בוקר טוב לך. בוקר טוב. ואיילת שקד, חברת הכנסת, שלום, בוקר טוב גם לך. שלום, בוקר טוב. כמובן. לפני שנדבר איתך, מילה אחת על גילה גמליאל, עדיין שרה? עדיין שרה, עם שערה, תקשורתית וגם ציבורית. צריך להגיד, גילה גמליאל מבחירה או שלא, הפכה בעצם לסמל הצפצוף של, אתה יודע, נבחרי הציבור על ההנחיות. סמל הזמבורה. בדיוק, והפכה באמת להיות כמעט כל מה שבעייתי במערכת היחסים והאמון בין האזרחים. יוציא את מודעה של התנצלות, חצי התנצלות כזו, ואני אשלם את הכנס ותעזבו אותי בימי שלכם. האם זה עובר? שמע, שלל גרסאות יצאו אתמול מטעמה, ממקורביה, מדובריה, מסביבתה, ולדעתי זה גם מה שעשה את הנזק. יכול להיות שאם גילה גמליאל בשלב מאוד מוקדם הייתה מודה בטעות, אומרת, סליחה, טעיתי, אשלם את הכנס, כל זה היה נגמר, אבל כל הגרסה המתפתחת והמתבלבלת ומתחלפת, בעיניי הכניסה את הסיפור הזה גם לדציבלים הרבה יותר גבוהים, וגם שמחה בשקרים, אתה יודע, חצי המיטות וכדומה. ראש הממשלה להתבשל עם איזושהי החלטה לגביה? לא. ראש הממשלה הודיע שהוא ימתין לבדיקה, כך גם במשרד הבריאות, גם מבחינת אדלשטיין לא ראינו, זו אמירה נחרצת מדי בעניין הזה, ככל שתהיה כזו אנחנו... יפה. מה דעתך, גבירתי? האם זאת התנהלות ראויה לנציגת ציבור בימים אלה? הנושא הזה כבר נידון הרבה מאוד ביום יומיים האחרונים. ולכן צריך לשמוע גם את דעתך. אני לא רוצה להוסיף שמן למדורה. ברור שנבחר ציבור, בוודאי מי שמקבל את ההחלטות וגוזר את הגזרות על אזרחי מדינת ישראל, צריך לתת דוגמה אישית. התפטר זה על הפרק? אני לא, זה עניינים שלהם, אני לא רוצה להתעלם. לא, אבל נניח שהיה מדובר עכשיו בחבר כנסת מטעם סיעת ימינה, שעושה בדיוק הפוך מההנחיות, הייתם מצפים ממנו מה? את יכולה לראות, הייתה כתבה בעיתון אתמול על כל המפרים, אין שם אף אחד מסיעת ימינה. אנחנו נשמעים להוראות... אז זו התחמקות יפה, אבל ממש שואלת שאלה יפה. מה היית עושה את אם מישהו היה מפר את הכללים? אנחנו נשמעים להוראות, נשמעים להנחיות. אני חושבת שנבחרי ציבור צריכים לתת דוגמה אישית, כמה שזה קשה, הציבור כולו חייב להישמע על ההנחיות, אני עם חלק מההנחיות בכלל לא מסכימה, אבל נשמעת להן ומקיימת אותן. מה שאת אומרת, לנו זה לא היה קורה? לנו כרגע זה לא קרה. את יכולה לראות, יש בגלובס פרסמו את כל מפירי ההנחיות, ישראל ביתנו, הרבה מאוד מהליכוד, מיש עתיד, אין מימינה. כן, אבל טוב. יכול להיות, אבל שאגב, את ככה בתגובה עדינה הבוקר בגלל איזושהי מערכת יחסים חברית שיש ביניכם, כי את יודעת, הציבור כן, בישראל... הייתה... נושא עיניו לנבחרים, היא הייתה קולגה שלי, על ההנחיות. היא הייתה קולגה שלי למשך הרבה שנים, החדר שלה הוא סמוך לחדר שלי. אני רואה שהנושא הזה נידון, אני אומרת באופן ברור, נבחר ציבור, בוודאי מי שיושב בממשלה ומקבל החלטות וגוזר גזרות על האזרחים, צריך לעמוד. מורן, מה היה עושה ראש הממשלה בנט במקרה כזה, אם שר בממשלתו היה מפר את הכללים? נחכה ונראה. טוב, אפרופו, אז אולי את לא רוצה לדבר על ההתפטרות או הפיטורים של גילה גמליאל, מה לגבי בחירות? אתם דוחפים לשם? תראו, הממשלה הזו היא ממשלה מתקוטטת, מסוכסכת, במקום להילחם בקורונה, השרים נלחמים אחד בשני. הם הובילו אותנו לגל שני אגרסיבי בשורה של החלטות שגויות. לציבור אין אמון, לציבור אין אמון בממשלה, וכדי להצליח ולנצח את המגפה הזו, ואפשר להצליח ולנצח את המגפה הזו, צריך קודם כל אמון של הציבור בהנהגה. אין ניהול, אין מנהיגות, ולכן אני חושבת שעדיף למדינת ישראל שהממשלה הזאת תלך הביתה. לצערי, זה ברור שגנץ דבוק עם דפק מגע לכיסא, גם משפחתל אפשר לגרד אותו, הם מושכים זמן, טוב, גם הם סופגים הכל. טוב, גם אתם נדבקתם בשפחתלים לכיסא. לא, אני חושבת שהממשלה שאנחנו היינו חברים בארבע שנים, זו הייתה ממשלה מתפקדת, ממשלה טובה, שניהלה סך הכל בהרמוניה את המדינה. אין מה להשוות... הייתם שר ביטחון בתוך ממשלת מעבר, רק כדי לזוז. אין מה להשוות בין הממשלה הקודמת לממשלה הזו. צריך לדעת גם ששורה של החלטות שהם קיבלו גם בימים האחרונים, גם ההחלטה על הסגר המלא מלא הזה, זו החלטה שהתקבלה, היא לא הייתה הכרח המציאות. צריך לדעת שבישיבת ממשלה שבה הוחלטו כל הגזרות שנגזרו עלינו, 80% מהזמן הם התעסקו רק בהפגנות, ולא בעסקים הקטנים או במגזר העסקי שקורס. הממשלה הזו של ניסנקורן ונתניהו, בסופו של דבר,
חתומה על פשע כלפי אזרחי ישראל, כי הם סגרו גם דברים שלא צריך, ומתעסקים כל הזמן בדברים לא עניינים. אז אני רוצה לשאול אותך, אפרופו הדברים שסגרו ולא צריך לסגור, גם לחברי כנסת, את יודעת, בוועדות הכנסת יש לא מעט משקל והשפעה. ביום חמישי ניסית להילחם נגד העניין הזה, נגד סגירת העסקים הקטנים, בסופו של דבר לא הצלחת. ראינו שכשיפת שאשא ביטון או אחרים ניסו להילחם עבור חדרי כושר ואחרים, הצליחו. אז אני אסביר. ביום חמישי אני ניסיתי כחברת כנסת מהאופוזיציה להסביר לחברי הוועדה, ואת זה הצלחתי, כולם הסכימו איתי, שיש כאן אבסורד גדול. מי טרפד מאפשרים את זה? הממשלה לא הסכימה, לוועדה אין סמכות לשנות את התקנות, יש לה סמכות לאשר או לא לאשר. ברגע שהממשלה לא הסכימה ולקואליציה יש רוב, יפעת שאשא ביטון היא מהקואליציה, היא בעצם שברה את הרוב של הקואליציה. ברגע שהקואליציה שומרת על הרוב, אי אפשר להעביר החלטות. סגרו את העסקים הקטנים בישראל בגלל ההפגנות? אני רוצה להסביר, כן, אני רוצה להסביר. מותר להתקהל עד 10 אנשים במקום סגור. במרץ, בתקנות של מרץ, היה מותר גם שעסקים קטנים עד 10 אנשים ימשיכו לעבוד. עכשיו, בגלל שניסנקורן ומנדלבליט אמרו, כל, רגע, אין שנייה, הפגנות. רגע, אבל ההפגנות לא היו של ניסנקורן ומנדלבליט. רגע, שנייה, אני רוצה רגע. אופציה של ראש הממשלה נתניהו. תנו לי רגע להסביר, דקה. אני אומרת, סך הכל הממשלה הזו קיבלה החלטה לא עניינית. היה אפשר להשאיר עסקים קטנים עד 10 אנשים שלא מקבלים קהל פתוחים, ואני אסביר, במרץ, בסגר של מרץ שהצליח מאוד וירדנו לעשרות בודדות של חולים, השאירו 30% מהמגזר הפרטי ועסקים קטנים עד 10 אנשים, מכיוון שבתקנות מותר להתקהל עד 10 אנשים. אז אמרתי לי, מותר להתקהל עד 10 אנשים, למה עסקים קטנים לא יכולים להמשיך לעבוד? מה התשובה? לאף אחד לא הייתה תשובה. מה התשובה היחידה, דרך אגב, כל חברי הוועדה הסכימו איתי שצריך לאפשר את זה, התשובה היחידה שניתנה בוועדה על ידי גורמי המקצוע, זה שאפשר יהיה לאסור את ההפגנות רק אם לא פותחים את העסקים באופן רוחבי. כל זה הסבר מאוד גדול כדי להתעלם ממה התשובה שלך לדבר הזה, למה זה נעשה? התשובה שלי פשוטה. ממשלת ישראל לקחה את העסקים הקטנים במדינת ישראל, בני ערובה, כדי לחדול את ההפגנות. אוקיי. תודה. אז ברמה הפוליטית, זה הכל עניין פוליטי. זה גם, לצערי, מתערבבים גם שיקולים פוליטיים בהחלטות האלה. טוב, ביום, בשבוע הבא, פתיחת מושב הכנסת, יאיר לפיד ובוגי אלון מודיעים שהם יעלו להצבעה אי אמון קונסטרוקטיבי. יכול להיות שאתם תיקחו חלק במהלך של הקמת ממשלה אחרת בכנסת הנוכחית, ואז אולי גם, את יודעת, אפשר יהיה לעשות ריסטארט. לא, אין דבר כזה משתי סיבות. אחת, אנחנו לא נשב בממשלה שנתמכת על ידי הרשימה המשותפת, לכן מדובר בקשקוש, בספין או משהו כזה. דבר שני, כחול לבן, כפי שאמרתי, דבוקים לכיסא שלהם. אבל אנחנו בכל מקרה לא נהיה חלק ממשלה שנשנית על קולות הרשימה המשותפת. 21-22 מנדטים בסקרים בתקופה הזו. זה יכול להישחק, אתם מודעים לעובדה הזו. מה יקרה אבל אחרי הבחירות הבאות? תראה, באיזה כיוון אתם תלכו? פוליטיקה, אתם תהיו בגוש נתניהו, בגוש ימין? אנחנו לא שייכים, לא משחקים במשחק הזה של כן ביבי, לא ביבי. גוש ביבי, אין כבר גוש ימין ושמאל, יש גוש ביבי, גוש אנטי ביבי, אנחנו לא שם. אנחנו לא שייכים לאף גוש. ימינה היום היא מפלגה עצמאית, בהחלט היא אלטרנטיבה שלטונית. בבחירות הבאות, אני חושבת שבנט צריך להיות המועמד לראשות הממשלה, בוודאי שלנו ושל הימין. אני חושבת שהוא יכול לעשות את התפקיד הזה בצורה טובה, ואני לא רוצה לשחק במשחק הזה של הגושי ביבי, לא ביבי. כן, ביבי, לא ביבי, אבל כשאתם מסתכלים על נתניהו, נתניהו מה, נכשל בניהול של האירוע הזה, נכשל במלחמה בקורונה? הממשלה הזו כולה, כולל ראשה, כולל שני ראשיה, נכשלו בניהול משבר הקורונה. וצריכים לזוז הצידה? נכשלו בניהול משבר הקורונה. אני בהחלט חושבת שאחרי שנצא מהגל הזה, הדבר הנכון עבור המדינה זה ללכת לבחירות. ואז צריך להבין רגע את ראש ממשלה להבין אחר, אותו ראש ממשלה. אני אמרתי דעתי, אני חושבת שבנט צריך להיות ראש ממשלה הבא. צריך להבין רגע את עומק הכישלון. יצאנו מהגל הראשון, ובאותה תקופה הם לא בנו שום דבר שצריך כדי לטפל בגל השני. לא מערך בדיקות מהירות, הכל ידוע, לא חקירות, לקחו פרויקטור, לא נתנו לו לעבוד. השאלה היא איך תמליצו, על מי תמליצו, כי לא תקבלו 80 מנדטים. אבל אתה לא מקשיב למה שאני אומרת. אני שומע, אני רק לא מבין, אני עושה מספרים. אין מספרים, תקשיב. איך 61? מספרים, שנייה, עטילה. עם מי תרקים 61? מספרים יהיו רק אם יהיו בחירות. ורק אם אחר כך אתה צריך קודם בחירות ואחר כך לראות את המספרים. נתניהו מפחד מבחירות בגללכם? אתה שואל אותי על מי נמליץ, אנחנו נמליץ על נפתלי בנט, זו דעתי לפחות. ראש הממשלה נתניהו מפחד ללכת לבחירות עכשיו בגללכם? אני לא יודעת מה, אני לא יודעת מה השיקולים שלו. אני חושבת שהממשלה הזו לא מתפקדת עוד מעולם. אני חושבת שגם אתם ככתבים פוליטיים, מעולם לא הייתה קואליציה שכל היום אחד תקף את השני.
אין יום שאין פוסטים של שרים וחברי כנסת מכחול לבן נגד הליכוד ומהליכוד נגד כחול לבן. יושב ראש הקואליציה אומר כל יום שצריך ללכת לבחירות. השרים עצמם אומרים בשיחות סגורות, וחלקם גם בשיחות פתוחות, עיין ערך אסף זמיר המתפטר, שההחלטות מתקבלות לא בצורה עניינית. ממשלה כזו לא יכולה לנהל משבר בסדר גודל כזה. אגב, קשרת את ההפגנות לסגירת העסקים וגם לעניין הסגר, זה אומר שמה, צריך עכשיו לפתוח ביום חמישי בדיון את העסקים וגם לאפשר הפגנות? תראו, אסור, צריך להבין, איסור ההתקהלויות הוא איסור נכון. קודם כל נשים את זה לשולחן. עם שני דברים אנחנו יכולים לנצח את המגפה. אם כולנו נהיה במקומות סגורים עם מסכות כל הזמן, אם כולם יקפידו על מסכות במקומות סגורים, וגם במקומות פתוחים... לא, אבל האם את בעד להגביל את הזכות הדמוקרטית שלהם? אני אסביר. ואיסור התקהלויות. הפגנה זו התקהלות. ראיתם אתמול את ההלוויה הגדולה של האדמו"ר בדרום, ראו שזו התקהלות, והתקהלות אסורה, והתקהלות מופקרת. גם הפגנות, אי אפשר לאשר הפגנות של עשרות אלפי אנשים. גם להפגנות צריך להיות מתווה בקבוצות יותר קטנות, עם מרווחים, עם מסכות. אני לא אומרת לא להפגין, אבל אי אפשר להפגין, שנייה, אי אפשר להפגין כמו, אתם יודעים, כמו בזמנים רגילים. גם לזה צריך מתווה. אתם הודעתם, נדמה לי לפני, מתי זה היה מורן? לפני החג? אנחנו לא רצינו... שתתמכו בכל מתווה חוקי שימנע הפגנות, גם אחרי הסגר. לא ימנע, יגביל, לא ימנע, יגביל. אנחנו לא רצינו שהממשלה תעשה מה שהיא עשתה, וזה לקחת את הכלכלה בישראל ואת המשק הישראלי ואת העסקים הקטנים בישראל, בני ערובה של ההפגנות. זה מה שאנחנו ניסינו למנוע. אמרנו, זה מה שקרה? זה מה שקרה. אמרנו, תעשו מתווה להפגנות במנותק מההגבלות שאתם משיתים על העסקים, כי ההפגנה זה התקהלות גדולה. אז תעשו מתווה על ההפגנות ולא תיקחו את העסקים בני ערובה של ההפגנות. אורן? פוליטיקה מנהלת את המדינה, כפי שאנחנו רואים. עוד שאלה אחת שאני רוצה לשאול אותך, גברתי, לגבי מה שקורה בתוך הפוליטיקה, בואי נקרא לזה ככה, בלי קשר רק להפגנות. תראי, אתם נמצאים במפלגה שיש לה כרגע הרבה מאוד מנדטים בסקרים, ואתם נמצאים במפלגה שצריכה גם להוכיח לציבור הישראלי שהיא מסוגלת להנהיג את המדינה הזו. השאלה הגדולה היא, האם נפתלי בנט כבר נמצא בנקודה הזאת? האם את חושבת שהוא מסוגל לנהל מדינה? האם את חושבת שהוא מתאים לנהל מדינה? אני חושבת שנפתלי בנט בהחלט מסוגל ומתאים. יש לו גם ניסיון, גם יכולות. אני חושבת שהוא יכול לאחד את העם בתקופה הזאת. תראו, אנחנו נמצאים עכשיו במצב לא טוב. כן, הרבה אנשים בדיכאון, עצובים. זה לא פשוט הסגר הזה. אבל אפשר לצאת מזה. מדינות רבות טובות ופחות מוכשרות, עם אנשים פחות מוכשרים ממדינת ישראל, הצליחו לנצח את הקורונה ולקיים שגרה לצד הקורונה. יש כאן את המדענים הכי טובים, אנשי ההייטק הכי טובים, הרופאים הכי טובים, היזמים הכי יצירתיים. אנחנו יכולים עם ניהול נכון והנהגה לצאת מהמשבר הזה. ראיתי קודם שריאנת פרופסור שדיברה על הבדיקות המהירות. בדיקות מהירות יכולות להוציא אותנו מהסבך הזה. לקחת ערים שלמות וגם את מערכת החינוך, לעשות שם בדיקות מהירות ולנקות כל הזמן. יש היום בדיקות מהירות. נפתלי בנט עושה בדיקות יותר מהירות מנתניהו. כי יש היום סטארט-אפים ישראלים רבים שכבר הם אוחזים בטכנולוגיה הזאת. צריך רק לנהל את זה כמו שצריך, לקחת אותם, לקנות את הבדיקות האלה, לדעת לקחת ערים שלמות ולהתחיל על ערים שלמות, על כל האזרחים, לבדוק אותם מהר ולהוציא אותנו מהבוח הזה. למה לא עושים את זה? יש את הטכנולוגיה שיתחילו לעשות את זה. את מדברת כל הזמן על ניהול, ואני רוצה לשאול אותך, יכול להיות שככל שנתקרב לבחירות בכלל יתברר שאתם שוב מפלגה מגזרית, בסופו של דבר, שפונה לקהל מאוד מאוד מסוים, ושם זה יישאר. לא, אנחנו מפלגה כלל ישראלית, רואים את זה בסקרים היום, רואים, תשמעי, אנחנו מסתובבים בארץ כל הזמן, כל הזמן באים אלינו עוד ועוד אנשים, מצטרפים עוד ועוד אנשים מהרבה מאוד מגזרים, הרבה מאוד חילונים, דתיים, גם חרדים, יש היום שבר בהנהגה החרדית. היום באמת זה מפלגה... אבל ככל שסדר היום משתנה וכבר לא נעסוק בקורונה, תצטרכו לענות על השאלות המהותיות. זה האתגר שלנו, אבל בהחלט היום ימינה זו מפלגה שפונה לכלל הציבור בישראל, היא מורכבת מליבה ערכית של הציונות הדתית, וזה בסדר גמור. אני חושבת שהמגזר הציוני דתי זה מגזר רציני, תורם, ערכי, ואפשר, מה שנקרא, לעבוד כולם ביחד. אז שאלה אחרונה רק בעניין הזה, אם באמת בקבינט הקורונה יוכרע בסופו של דבר, כמו שאמר ראש הממשלה לפני כמה ימים, שסגר יכול להיות גם מאוד מאוד ארוך, עניין של חצי שנה, שנה? תראו,
תראי, זה ירסק את המדינה, זה ירסק את הכלכלה, זה ירסק גם את החברה, צריך להבין, לסגר הזה יש השלכות חברתיות קשות, זה כישלון ניהולי ממדרגה הראשונה, אם נגיע לשם, אני מאוד מקווה שבשבוע הבא יתחילו לפתוח לפחות שוב את המגזר הפרטי, בוודאי שאינו מקבל קהל. סגר של חצי שנה, שנה הוא פוליטי? סגר של חצי שנה, שנה הוא ירסק את כלכלת ישראל, אני מקווה מאוד שלא נגיע לשם, אין סיבה להגיע לשם, אפשר מהר מאוד לעבור לשלב דיפרנציאלי. אגב, יאיר נתניהו תורח להציף נגדך וגם נגד נפתלי בנט כל דבר שעולה בדעת האדם הנורמטיבי והלא נורמטיבי. יש לך תגובה להכפשות האלה? אני לא מתייחסת לזה. אף פעם לא התייחסתי ואני לא מכוונת להתייחס. למה? כי ברשת יש הרבה מאוד שקרים, פייק ניוז, אי אמיתות, חצאי אמיתות. זה ברשת, זה אדם אחד שכותב עלייך ועל נפתלי בנט דברים מאוד קשים. אני בוודאי לא מתכוונת להתייחס לזה, אני לא מתייחס לזה ברשת, אני גם לא מתייחס לזה פה. אני יכולה להגיד שבסופו של דבר אנחנו פוליטיקאים שנמצאים בזירה הפוליטית הרבה מאוד שנים, עם קבלות, עם אחריות. פוליטיקאים שאתה יודע, גם אני וגם בנט... אבל יש אובססיה כלפיכם בבית ראש הממשלה. גם אני וגם בנט יכלנו לקיים חיים הרבה יותר נוחים במגזר הפרטי, בחרנו להצטרף למגזר הציבורי ולהיות נכון, בשוחות. אבל למה את מתעלמת מהמתקפות האלה? אני מתעלמת כי הם לא שוות התייחסות. את מדברת על היכולת שלכם להניג את המדינה, כלומר לעמוד חזקים יותר גם מול קבוצות לחץ כמו החרדים, כמו הערבים, כמו כל מי שמפעיל לחץ כדי למנוע פתיחה דיפרנציאלית, כמו שאת אומרת. נכון, כי הקורונה, הנגיף הזה, הוא לא משחק בשדה הפוליטי, הוא לא מבדיל בין חרדים, ערבים, חילונים, אתם תעמדו בדיים. חזקים יותר צריך, מול קבוצות בוודאי, הלחץ, מול בוודאי, החרדים, מול הערבים? אי אפשר להרוס ולהחריב את כלכלת ישראל ועל ידי כך את עולמם של הרבה מאוד אנשים שביזע רב ובעמל רב הקימו עסקים, בין אם זה קטנים ובין אם זה בינוניים, בגלל שיקולים פוליטיים. הסגר הזה, בסגר הזה יוריד את רמת התחלואה, זה בוודאי יקרה, ואחר כך, וצריך כמה שיותר מהר לעבור למתכונת דיפרנציאלית. זאת אומרת, ערים אדומות להשאיר בסגר, ערים ירוקות לשחרר. נפתלי בנט יהיה יותר חזק מול החרדים. זה מה שאנחנו שומעים פה. אני, תקשיב, אני לא נכנסת עכשיו להגדרות שאתם מחפשים. אני אומרת שוב, את הסגר הזה... את רוצה לנהל את המדינה, ואתם בורחים כמעט מכל שאלה מהותית. את הסגר הזה אסור לנהל משיקולים פוליטיים. אני חושבת שבהקדם צריך לפתוח ערים ירוקות ולהשאיר בסוג של סגר ערים אדומות. אוקיי. איילת שקד, תודה רבה לך. את מוזמנת להישאר איתנו.